ערב טוב לכולם ושלום שלום. אז באמת ברוכים הבאים למצגת הזאת. המטרה פה זה להכיר את הטכנולוגיה שנקראת הנדסה גנטית, כמו שהכותרת אומרת, מה, למה ולמה לא, להבין את הסכנות ולדעת לבחור. שמי אלכס קצ'אנה לוי, אני עוסק בתחום הזה, אפשר להגיד לא מעט שנים. אני לא חוקר, אבל אני בתור סביבתן ומחנך, חקרתי את הנושא הזה הרבה מאוד שנים, עוד בהיותי סטודנט בארצות הברית. קראתי המון, נפגשתי עם המון אנשים בנושא, באמת אני אוטודידקט, ואני יכול להגיד שהיום יש לי הבנה די עמוקה של הנושא הזה, ואני מקווה שבמצגת הזאת, אלה מכם שלא מכירים את הנושא, אז יזכו להבין את זה קצת יותר טוב. מה אנחנו הולכים לעשות פה? אז א' כל, אנחנו נבין מה זו הנדסה גנטית, ומה זה בעצם הקסם הגדול, למה הטכנולוגיה הזאת כל כך מושכת בעיני התעשייה, חשוב להבין את זה. נדבר על המחקר המדעי ועדויות מהשטח, על תופעות הלוואי של הנדסה גנטית, כמובן עם הרבה תמונות שאני אביא ממחקרים השוואתיים שעשו בנושא הזה. נזכר היבטים נוספים, לא ניגע בהם כל כך, כי מפאת קוצר הזמן, היבטים אקולוגיים, חקלאיים מסורתיים, אתיים ועוד. וכמובן, לא נסתפק רק בלדבר על הבעיות, אלא נדבר גם על הפתרונות, כלומר, מה כן, חלופות למאה ה-21, לאור אוכלוסייה אנושית הולכת וגדלה, משאבי טבע הולכים ומצמצמים, והאקלים הולך ומשתנה. אז אנחנו באמת נראה מה זה, ואני מאוד מקווה שזה יהיה לכם מעניין כמו שאומרים. מה זה הנדסה גנטית? קודם כל זה מתוך פשוט הגדרה פשוטה, מתוך ויקיפדיה. הנדסה גנטית היא תהליך של שינוי גנים ביצורים חיים, תכף אנחנו גם נראה איור שימחיש את זה בצורה יותר טובה. אז שינוי גנים ביצורים חיים באופן מלאכותי על ידי האדם, ובכך שינוי תכונותיהם. הנדסה גנטית מתמקדת בעיקר בהשבחה של גידולים חקלאיים, זה הפוקוס, אך היא בעצם רלוונטית וניתן ליישם אותה גם ביחס למיקרואורגניזמים, בעלי חיים ואף לבני אדם, לדוגמה ביצירת תרופות, או אפילו בכל מיני, יש שם המון יישומים לדבר הזה. עכשיו, לפני שאנחנו הולכים הלאה, רק חשוב מאוד מאוד להבין שהמונח הזה, הנדסה גנטית, הוא למעשה מונח מטעה. למה? כי הנדסה זה דבר מאוד מאוד מדויק. שאתה יכול לתכנן, מאוד מאוד, איך אומרים, זוויות, עניינים, מספרים מאוד מאוד מדויק. הנדסה גנטית לעומת זאת היא מאוד לא מדויקת. כלומר, עד שאתה מקבל, ותכף אנחנו נראה באיור הבא, בשקף הבא, עד שאתה מקבל את היצור המהונדס שרצית, בתור המעבדה או החברה שהזמינה את היצור הזה, יש לך המון יצורים אחרים שיצרו לא כמו שתכננת, לא כמו שרצית, ובדרך כלל הם מושמדים, אבל בעצם מונח יותר מדויק לטכנולוגיה הזאת הוא מודיפיקציה גנטית או מניפולציה גנטית, וזה ממש חשוב להבין את הדבר הזה. אז הנה באמת הסבר בסיסי מאוד ופשטני לגבי מה זה הנדסה גנטית. בעיקרון מאתרים יצור, זה יכול להיות בקטריה, זה יכול להיות צמח, זה יכול להיות בעל חיים, שיש לו תכונות רצויות, כלומר יש לו מטען גנטי רצוי לנו, זה יכול להיות לדוגמה, כמו שפעם עשו, רצו ליצור עגבנייה שהיא עמידה לקרה, אוקיי? לטמפרטורות מתחת לנקודת האפס, אז לקחו חומר תורשתי מדג ארקטי, שרגיל לחיות בטמפרטורות מאוד מאוד נמוכות, ואת החומר התורשתי הזה לקחו והכניסו לעגבנייה כדי ליצור עגבנייה שהיא עמידה בקרה. אז זה דוגמה אחת. אז באמת מוציאים את היצור הזה עם התכונות הרצויות, ומוציאים ממנו את החומר התורשתי, את ה-DNA, את מולקולת ה-DNA, שכמובן אחראית לאיך שאנחנו נראים, או כל התכונות שיש לנו, זה החומר התורשתי, ואז את החומר הזה, את ה-DNA, את המולקולה, את המקטע הרצוי, למעשה משתילים בתוך DNA של יצור אחר, זה גם כן, זה יכול להיות חד תא, זה יכול להיות צמח, זה יכול להיות בעל חיים, כדי למעשה ליצור תא אחד, זה כל מה שצריך, תא אחד עם הגנים הרצויים, ואת התא הזה בעצם, כמו שאתם רואים פה בתמונה, את התא הזה אנחנו, לא אנחנו, אני לא עושה את זה, אבל המעבדות בעצם מרבות אותו בצלחות פטרי, כדי לקבל בסופו של דבר טיפוס, שזה בעצם מה שהם רצו. ואת הטיפוס הזה בעצם, במקרה פה למשל זה צמח,
הם מרבים אותו, משכפלים אותו, פה בצורה וגטטיבית, על ידי איחורים, כדי לקבל בעצם הרבה מאוד צמחים שמכילים את התכונה הרצויה. עושים את זה למשל בתפוחי אדמה, בפפאיות, בהמון המון גידולים שעשו, חלקם הגיעו לשוק, חלקם נכשלו, נדבר על זה בהמשך קצת. עכשיו, בעצם, אז אוקיי, עד פה נשאלת השאלה, אוקיי, אז מה הבעיה? כאילו, מה הבעיה? והתשובה לשאלה הזאת זה המורכבות העצומה של החיים. כמו שרואים, לדוגמה, בשקף הזה, כבר מרמת המיקרו, כלומר, מרמת ה-DNA וה-RNA, שזה בעצם מולקולת חלבון שנוצרת הלאה מה-DNA, זה ביטוי המשך, אנזימים, שזה מולקולות מורכבות יותר, מה שנקרא זרזים בעברית, חד-תאים כמובן, יצורים חד-תאים וכולי, זה רמת המיקרו, ועד רמת המקרו, שזה אורגניזמים שלמים, בין אם זה צמח, בעל חיים, חברות אנושיות או חברות אקולוגיות, ומקום מערכות אקולוגיות. המערכת הזאת, המורכבות הזאת של החיים, היא פשוט הרבה מעבר להבנתנו, למרות כל הטכנולוגיה המתקדמת שלנו היום, ומבחינה מעשית מה שזה אומר, שכשאתה משתיל גן, אוקיי, חומר תורשתי, באיזשהו מקטע, באיזשהו רצף של DNA, אוקיי, אתה למעשה לא יודע איך זה הולך לבוא לידי ביטוי. ובאמת, בפועל, במעבדות, כמו שכבר הזכרתי, בעצם יש הרבה מאוד ניסיונות, הרבה מאוד יצורים שיוצאים לא כמו שרצינו, כמובן משמידים אותם, אבל נשאלת השאלה, ואני אגע בזה בהמשך, מה קורה אם יצור כזה בורח לבר. ובעצם המורכבות הזאת היא זו שגם מסבירה את כל התופעות הלוואי השליליות של הטכנולוגיה הזאת, כפי שנראה אותם עוד ועוד. ולמעשה, לא סתם מתנגדי ההנדסה הגנטית, אומרים שזה לשחק באלוהים. במידה רבה זה באמת ככה, כי אנחנו למעשה מייצרים יצורים חיים, שהמערכת האקולוגית על פני הפלנטה הזאת, בעצם לא התפתחה, לא יודעת איך בעצם, איפה להכניס אותם, איך להסתדר איתם, וההשלכות יכולות להיות הרות אסון, כמו שכבר ראינו כמה דוגמאות בעולם. עכשיו, על כל פנים, לפני שאני ממשיך הלאה, אני רוצה לגעת למה זה כל כך מושך, למה המשחק הזה באש אפילו נקרא לו ככה, או המשחק הזה בחיים, למה הוא כל כך מושך מבחינת התעשייה. והסיבה לכך, יש פה שתי סיבות. הסיבה הראשונה, שכבר לפני 30, אפילו 40 שנה, חברות כמו מונסנטו למשל, שהתחילו לחקור, כאילו הבינו שיש פה פוטנציאל כלכלי, והתחילו לחקור והשקיעו סכומי עתק במחקר ופיתוח הטכנולוגיה, ועכשיו זה פשוט, הן רוצות את הכסף הזה בחזרה, ממש ככה, זה עניין כלכלי לגמרי, והן עושות כל דבר, והחברות האלה ידועות לשמצה במה שהן עושות, מתערבות בהליכים משפטיים וכל דבר, כדי לדחוף את הדברים האלה, אפילו בישראל, לצערנו הרב, רק לפני ממש מספר ימים אני נדהמתי לגלות שהמפקחת באוניברסיטה ידועה בישראל, שיש לה מעבדה שמייצרת חיידקים מהונדסים גנטית, שעמידים לאנטיביוטיקה, אותה גברת היא למעשה גם מפקחת במשרד החינוך, ודוחפת ומכניסה את הניסויים בחיידקים האלה במעבדות בבתי הספר. גיליתי את זה במקרה, כי אני בעצם גם מורה למדעים בבית ספר תיכון בישראל, בירושלים, ובזום לבטיחות במעבדה שהשתתפתי בו, פתאום אני רואה את הדבר הזה. אז זה מאוד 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 מדאיג, מאוד. אם להתבטא בלשון עדינה. עכשיו, בכל מקרה, בואו נדבר רגע על מה אנחנו רואים פה. אז למעשה, אחד הדברים שעשו זה למשל בתעשיית דגי הסלמון, שזו תעשייה של מיליונים גדולים, שמייצרת כמובן דגי סלמון, ראו שאפשר בעצם להנדס דג, שמגיע לגודל שיווקי הרבה יותר מהר מהרגיל. וזה אומר שבעצם בשנה אחת אפשר לגדל הרבה יותר מחזורי דגים, ולא רק נגיד מחזור אחד או שתיים. וכמובן יש לזה השלכות כלכליות גדולות. אז באמת, מה שגם עשו ובדקו, לא בדקו את זה בחי, אלא בעצם על ידי נוסחה מתמטית עם סטטיסטיקות, ויש פה למטה את הקישור למחקר,
מה שבעצם עשו ובדקו, זה מה יקרה אם אותם דגים מהונדסים גנטית יברחו, וכמו שדגים כל שנה ידעו שדגי סלמון מהחוות קופצים ויוצאים בעצם לבר, אז מה יקרה אם אותם דגים מהונדסים גנטית יקפצו וייצאו, ולמעשה ככה הם יתערבבו גנטית, יחליאו עם זני הבר של הסלמון. וגילו שבעצם בצורה כזאת, תוך 40 דורות, אוקיי? למעשה כל הסלמון, דגי הסלמון, ייכחדו מהטבע. למה? בגלל שאותו דג, אמנם הוא גדל הרבה יותר מהר, וזה תכונה רצויה מבחינה מסחרית, אבל היכולת שלו להשיג מזון בטבע ולהתחרות על משאבים היא הרבה הרבה יותר נמוכה. אוקיי? כלומר, אם אותו גן של אותו דג סלמון הולך ומתפשט באוכלוסיית הבר, הוא הופך את אוכלוסיית הבר לפחות מסוגלת להתחרות מול זנים אחרים של דגים, ולמעשה בסופו של דבר, תוך 40 דורות, כמו שאמרו, יביא להכחדתו מהטבע. לדבר הזה כמובן יש השלכות לא רק על האוכלוסייה האנושית של, אוקיי, אנחנו מאבדים מקור מזון אחד, אין בעיה, נמצא מקור אחר, אבל תחשבו רגע על הדובים בקנדה, למשל, או באלסקה, שכל החיים שלהם בעצם, והיכולת שלהם לשרוד את תרדמת החורף, תלויה באכילת דגי סלמון בסתיו. איך זה ישפיע עליהם? מן הסתם הם לא יצליחו לאגור מספיק שומן, לא לעבור את החורף בהצלחה, ולדברים האלה בעצם יש השלכות, כי כל המערכת האקולוגית על פני כדור הארץ היא קשורה זו בזו. זה לא שרשרת מזון, זה מארג מזון, והכל קשור בהכל, ומשפיע למעשה גם על האדם. עוד דוגמה למטה, זה הנושא של גידולים, שבעצם ראו שאוקיי, נשתיל גנים בגידולים, ונהפוך אותם לעמידים לחרקים, ונצטרך לרסס פחות חומרי הדברה, זה יהיה טוב לסביבה, איזה יופי. בדיעבד מה שמסתבר ומה שגילו, שחרקים הופכים, וזה ידוע, חרקים הופכים להיות עמידים תוך כמה דורות לחומרי הדברה. וכדי להשמיד אותם, צריך להשתמש בריכוזים הולכים וגדלים של חומרי הדברה, וזה מה שרואים היום בעולם, אוקיי? שלמעשה לא רק שהנזק לסביבה לא קטן, אלא הוא גדל, בגלל שגם הריכוזים וגם החומרים, החקלאים נאלצים להשתמש בחומרים יותר ויותר חריפים, אוקיי? וזה כמובן לא, איך אומרים, לא תכננו את זה, מה שנקרא, אבל זה התוצאה. אז הדברים האלה יש להם כמובן גם השלכות בתחום הרפואי, לדוגמה בתמונה למעלה, מה שכן עשו זה למצוא גן שמייצר אינסולין, ולייצר זן של חיידקים שבעצם מייצרים אינסולין אנושי בצורה הרבה יותר מהירה וזולה, ממה שהיה נהוג לפני זה. לפני זה היו לוקחים אותו מחזירים, חזירים הם משום מה הם דומים מאוד במבנה שלהם למבנה האנושי. על כל פנים, עכשיו גם לדברים האלה שעל פניו זה נשמע איזה יופי, הנה עכשיו אנחנו מייצרים אינסולין זול לחולי סכרת, אבל הדברים האלה הם אף פעם לא פשוטים כמו שהם נשמעים. אני לא אכנס לזה כרגע לכל הנושא הזה של התעשייה ועידוד, למעשה אנחנו אפילו מייצרים ילדים חולי סכרת היום, מבחינת הכלכלה שלנו, של כל המשקאות אנרגיה וכל הקוקה קולה וכל הדברים האלה. לא ניכנס לזה כרגע, אנחנו רוצים להתמקד, אבל צריך להבין שהכל קשור בהכל, לא רק במערכת האקולוגית, אלא גם במערכת הכלכלית. ודברים, יש אנשים שמושכים בחוטים, חברות שמושכות בחוטים, כדי בעצם להפוך את המוצרים האלה, המהונדסים גנטית, שיהיה להם יותר קהל. איך עושים את זה? על ידי זה שהופכים יותר אנשים לחולים. זה נשמע נורא, אבל לצערנו זה המציאות. בואו נדבר רגע על הנדסה גנטית בחקלאות. במיוחד מה שגילו שיש חיידק, שנקרא בצילוס טורינג'נסיס, בקיצור BT, והחיידק הזה הוא בעצם מפריש, מייצר רעלן, חומר רעיל, שגורם להריסת מערכת העיכול של חרקים. ואמרו, אוקיי, בואו ניקח את החומר התורשתי הזה מאותו חיידק, נשתיל אותו בתירס, שזה גידול מסחרי מאוד מאוד חשוב בעולם, ונייצר למעשה תירס מהונדס גנטית עם הרעלן הזה, וכל חרק שיבוא ויאכל מהתירס הזה, בין אם זה מהעלה שלו או מהאבקנים שלו, או לא משנה מה, למעשה ימות. וזה באמת הייתה התוצאה. החיידק הזה גם והרעלן הזה הם למעשה גם כלי נשק חשובים מאוד בחקלאות האורגנית, כי למעשה זה חומר שהוא לא כימי, הוא למעשה ביולוגי, משמש להדברה. ונשאלת השאלה,
מה יקרה אם אותו רעלן, בעצם החרקים יפתחו, כמו שהם מפתחים עמידות להרבה מאוד חומרים אחרים, הם יפתחו עמידות. למעשה התוצאה תהיה שהחקלאות האורגנית תאבד את אחד מכלי הנשק החשובים ביותר לייצור מזון. עכשיו, עוד עניין שראוי מהדבר הזה, שלמעשה, וזה ממש לא תכננו את זה, אבל זה פשוט דוגמה למורכבות החיים, וזה העניין הזה עם פרפר המונרך, שהוא פרפר גדול, שיש לו מסע נדודים של 5,000 קילומטרים מארצות הברית למקסיקו, ובדרך הוא גם מהווה אטרקציה תיירותית מאוד מאוד גדולה שמהווה כוח כלכלי מניע לכפרים מקסיקנים שם באזור. אז אותו פרפר בעצם מגדל את הזחלים שלו על צמח בר, אוקיי? שגדל בשדות תירס. עכשיו, מה שקרה, שאבקה, כלומר אבקנים, שזה התא המין הזכרי של הצמח, של התירס, עפו עם הרוח, תירס הוא בעצם מואבק על ידי הרוח, ונחתו על עלים של אותו צמח שנקרא מילקוויד, אוקיי? שהוא המזון של הזחלים של פרפרי המונרך. ומה שראו בניסויים במעבדה, שהזחלים שאכלו עלים של המילקוויד הזה, ועליהם תוך כדי אכלו גם אבקנים של תירס מהונדס, הם בעצם חלו ומתו. והנה לנו פה, אנחנו, איך אומרים, משמידים יצור, במקרה הזה שלא התכוונו בכלל, שהוא לא מפריע לנו, שהוא אפילו מביא לנו תועלת כלשהי, ופשוט בצורה מאוד מאוד לא מכוונת, השמדנו אותו מהמערכת האקולוגית שלנו, עם הרבה מאוד השלכות לוואי. אז זה דוגמה, זה אומנם לא קרה, אבל זה דוגמה לאיך הנדסה גנטית בעצם יכולה להשפיע מאוד מאוד לרעה, על יצורים שהם בכלל לא הטרגט, לא המטרה. כמו שבנוסף עשו כמובן גם כן ניסויי מעבדה, במקרה הזה עם עכברים וחולדות, שהוזנו בתירס שהונדס עם ה-BT הזה, והם הניבו את התוצאות הבאות. זה אחד מהמחקרים הזה של ממשלת אוסטריה, מ-2008, הוא ראה ירידה בפוריות ובמשקל הוולדות, עוד מעט גם נראה תמונה, ומחקר נוסף שנעשה על ידי מונסנטו, והחביאו אותו, אבל הצליחו לגלות אותו, זה הרעלת כליות וכבד, בעיות לחץ דם, אלרגיות, דלקות או מחלות, רמות גבוהות של סוכר בדם, אנמיה, גם כן מאכילת תירס מהונדס גנטית. למה? כי המערכת שלנו לא יודעת איך להתמודד ואיך לעכל בעצם את ההרכב הגנטי החדש הזה, שמעולם בעצם לא היה. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה להבין. אז פה למשל אתם רואים תמונה, מצד ימין דפנות הקיבה של חולדות שהוזנו בתפוחי אדמה מהונדסים גנטית, אוקיי? ומצד שמאל הקונטרול להשוואה, איך בעצם זה נראה, איך זה אמור להיראות בצורה נורמלית. ואתם מן הסתם רואים פה הבדל גדול, פה בעצם הייתה דלקת שנגרמה מהמזון המהונדס גנטית. עוד דוגמה זה בתחום הפוריות. זכרי חולדות שהוזנו בסויה מהונדסת גנטית, יראו שינוי צבע ושינוי מבנה באשכים. פה אתם יכולים לראות את התמונות בין הקונטרול לחולדות שהוזנו בסויה מהונדסת. אתם יכולים לראות ממש את ההבדלים בצבע וגם בשינוי בתאים. וגם הוולדות שנולדו, אפשר לראות פה מדדו אותם בגיל 19 ימים, החולדה הגדולה יותר זה הקונטרול, אוקיי, זה הגודל הנורמלי שלהם בגיל הזה, והקטנה לידה זה מוולד בין אותו גיל, שמהורים שאכלו סויה מהונדסת גנטית, אוקיי? אז זה אומר דרשני, כמו שאומרים. ועל בני אדם, בעצם לא עשו הרבה מחקר על בני אדם, אבל המחקר היחיד על השפעת GMO, מה שנקרא, מזון מהונדס גנטית בתזונת בני אדם, הוכיח שחלק מהחומר התורשתי המהונדס בשועית סויה, עמידה לקוטל העשבים ראונדאפ, אוקיי? שגם אותו מייצר את אותה חברת מונסנטו, עבר לחיידקים החיים במעיים שלנו, והמשיך לתפקד. כלומר, היה בעצם, זו תופעה ידועה ומוכרת בתחום הזה, שבעצם קפיצת גנים קוראים לזה, וכלומר, חומר תורשתי עבר מהמזון המהונדס גנטית, עבר לחיידקי המעיים שלנו, שכמובן מאוד מאוד חשובים לשימור הבריאות שלנו, לעיכול המזון, והממצא הזה פירושו שחלבון העמידות לראונדאפ בפוטנציאל אלרגן מזון, ממשיך להיווצר במעיים שלנו, אפילו לאחר הפסקת
אכילת הסויה המהונדסת גנטית. זה אומר שבעצם כל אחד, בן אדם שאתרע מזלו, וזה קרה לו, הוא בעצם הופך להיות מפעל לייצור אה, החיידקים המהונדסים האלה, ואיך זה הולך להשפיע על הבריאות שלו? כנראה לא לטובה, אם נתנסח בלשון עדינה. מה שגילו באנגליה, באמת זה זמן קצר לאחר שסויה מהונדסת גנטית נכנסה לשוק בבריטניה, האלרגיות מסויה זינקו מעלה ב-50%, אוקיי? ב-50%. עכשיו, בישראל ידוע גם כן, התופעה של אלרגיה בילדים עלתה מאוד בשנים האחרונות, ולמה זה? אומנם בישראל אסור, ברוך השם, לגדל צמחים מהונדסים גנטית, הרבה כנראה בזכות הדתיים, אבל כן יש מזון מהונדס גנטית ברשתות השיווק שלנו. שמן סויה למשל, או שמן תירס, אוקיי? הם כמעט בטוח לגמרי מהונדסים גנטית, אוקיי? כי זה רוב הסויה ורוב התירס היום בעולם הם מהונדסים גנטית, אוקיי? הרבה מאוד דברים במוצרים מעובדים, אוקיי? כל מוצר מעובד שמכיל מה שנקרא high fructose corn syrup, שהרבה יש אותו בממתקים, זה תוסף שמופק מתירס, כנראה תירס מהונדס גנטית, ומשמש בהרבה מאוד מוצרי מזון מעובדים מקטשופ, חרדל ועוד ועוד, כמובן גם בממתקים. והילדים אוכלים את זה בלי שום הבנה, ההורים שלהם גם בלי שום הבנה, והתוצאה זה לא רק אלרגיות, אלא גם בעיות קשב וריכוז ועוד ועוד. עכשיו, אני רוצה להגיד מה שנקרא גם דיסקליימר, אני לא חוקר, אני לא רופא, מה שאני רק רוצה פה להצביע זה על מגמות ועל סיכונים, אוקיי? ולהגיד שאדם והורה שאחראי צריך להיזהר מאוד מאוד כדי לא להכניס הביתה מוצרים שחשודים כמהונדסים גנטית, אוקיי? וכמובן לחקור עוד ועוד את הדבר הזה בעצמו. הנה כמה עוד דוגמאות מהעולם. פה עובדים בחקלאות מהודו, שבעצם התעסקו עם כותנה עם מהונדסת גנטית, עם ה-BT, עם הרעלן BT, הם חוו את כל ההפרעות האלה על הגוף שלהם, כל מיני גירודים, כל מיני דלקות, פצעים, שינוי בצבע העור, וכיוצא באלה. כמו כן, גם כן היה מקרה של לפחות אחד שאני מודאג, בטח היו עוד בכפר קטן במדינת אנדה פרדש בהודו, כפריים שאפשרו לבופלו שלהם לראות על שלף כותנה. שלף זה בעצם מה שנשאר אחרי שקוצרים את היבול, השלף כותנה רגילה במשך 8 שנים, היה לו שום בעיה לא הייתה, ובשלישי לינואר 2008, 13 הבהמות שלהם ראו לראשונה על שלף כותנת BT, ובתוך 3 ימים כולם מתו, אוקיי? ופה רואים תמונות, אוקיי? אז תגידו לי אתם, אם הטכנולוגיה הזאת היא בטוחה או לא בטוחה. עוד נקודה מאוד חשובה, ופה אני גם כדבורי חובב, חשוב לי להראות גם את הדבר הזה, שכולכם בטח מכירים את התופעה שנקראת CCD, Colony Collapse Disorder, או בעברית תסמונת כשל המושבות, זו תופעה שבה הדבורים עוזבות את הקוויארד ופשוט נעלמות, וקברות בשביל שעות ריקות, והתופעה הזאת יצרה נזקים כלכליים בשווי עשרות מיליוני דולרים בארצות הברית, שם התופעה התגלתה ב-2006, ומעניין לשים לב ש-2006 הייתה גם השנה הראשונה שבה שחררו לשוק high fructose corn syrup, שבא מתירס מהונדס גנטית. והדבוראים בעצם לקחו את זה, כי זה בעצם היה להם יותר זול מבחינה כלכלית, לתת את זה לדבורים, החומר הזה הוא גם מתוק, לתת את ה-high fructose הזה לדבורים מאשר מי סוכר, שבעצם בהם הם השתמשו בצורה מסורתית. גם אני כנער בכפר ירוק, כשעבדתי במכוורת, אנחנו היינו נותנים מי סוכר לדבורים, ובכל מקרה, כתוצאה מהמעבר לשימוש בסירופ תירס מרוכז, למעשה, איך אומרים, התופעה הזאת פרצה. אז עוד פעם, מאוד מאוד מעניין לשים לב להקשרים האלה. עוד מקרה שאני רוצה להביא, הפעם באמת מהתנסות אישית, בשנת 2012-2013 אני גרתי בצפון, בגליל העליון, בקיבוץ סמיר,
ושם באמת הייתה, בבית ספר הייתי עוזר מורה שם בבית ספר, ובחממה הלימודית שלהם הייתה גם עוד חממה שבעצם שימשה למחקר, על ידי מכון המחקר מיגל, ומה שהם עשו שם, הם גידלו גידלו טבק, מהונדס גנטית, ואני באמת עם כל הידע הזה שהבאתי איתי מארצות הברית, כמובן ניסיתי להעלות פה כמה תמורי אזהרה, ולצערי החוקרים התעלמו, יש לי כבר את השם שלהם, הם התעלמו באלגנטיות מה שנקרא, אבל הנה בעצם אתם רואים דוגמאות של דברים שהם לא רצו שיקרו. לדוגמה, זה בעצם, זו הדלת פה של המעבדה, בפנים אתם רואים את הצמחים, המהונדסים גנטית, ובחוץ בעצם כבר רואים נבטי טבק שנבטו מזרעים, כנראה שבלי כוונה כנראה יצאו החוצה, ובעצם הנה לנו יצור, במקרה זה צמח מהונדס גנטית, שבעצם מתחיל להתפשט אל הסביבה שלו. אוקיי? כמובן, אחרי שהתרעתי בפניהם, הם עקרו את הצמחים האלה, השמידו אותם, אבל אם אני לא הייתי שם, וזה בקלות היה יכול להמשיך, וחוץ מזה, זה גם לא הדבר היחיד, אלא עוד עניין, היו שם סטודנטים שעבדו, וכשגמרו לסיים, כאילו, לעבוד עם עציץ אחד, חתכו את הצמח, אז את כל התכולת של האדמה של העציץ עם השורשים, שגם הם כמובן מכילים את החומר המהונדס, את כל זה פשוט שפכו ליד החרמה, הייתה שם איזו סדרת ברושים, שפכו את זה שמה, והנה לנו סיכון בעצם שחומר מהונדס גנטית בא באינטראקציה עם הביולוגיה של הקרקע, ולך תדע איזה אינטראקציה תצא מזה ומה ופה ושם, אוקיי? כל הדברים האלה זה דברים שלא נחקרו, לא נבדקו, אבל הם מבחינה ביולוגית, אני חושב שכל חוקר טבע, לא משנה אם הוא בעד הנדסה גנטית או לא בעד הנדסה גנטית, כל ביולוג יגיד לכם שיש פה סיכון. שיש פה סיכון שאנחנו לא יודעים מה ההשלכות שלו, אבל יכול בעצם להביא להמון המון בעיות מאוד מאוד רציניות. ואני חושב שאנחנו כבר רואים את זה בבריאות האדם היום, כמו שאנחנו רואים בבריאות של הילדים שלנו. טוב, אנחנו לא ניגע בעוד היבטים אקולוגיים סביבתיים של הנדסה גנטית, כמו למשל השפעה על מיני בר, אוקיי? לדוגמה, פה אני רוצה להראות לכם תמונה שגם כן אני צילמתי בכבישי הגליל העליון, זעירי תירס שנפלו ממשאית בצד כביש בגליל העליון, מאכל לעוף השמיים וחיית השדה, זה קורה תמיד. עכשיו, הזרעים האלה הם לא היו מהונדסים גנטית, אבל אם התחילו לגדל בארץ תירס מהונדס גנטית, אוקיי? אז סביר להניח שאותם ציפורי בר, חיות בר, יתחילו לאכול גם את הדבר הזה. איך זה ישפיע על הבריאות שלהם? איך זה ישפיע על מערכת העיכול שלהם? אוקיי? אנחנו לא יודעים, אבל ממה שהיום המחקר מראה בעולם, זה לא הולך להיות מבטיח, זה לא הולך להיות טוב. אז יש פה עוד היבטים נוספים, לא ניגע בהם, אני פשוט רוצה להמשיך. ובעצם לגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה. אני לא רוצה להציג את חברות הביוטכנולוגיה בתור, איך אומרים, הרשע בהתגלמותו. למעשה יש שם גם אנשים, יש להם משפחות, הם רוצים כמובן מן הסתם לעשות טוב בעולם, ואני לפחות רוצה להאמין בזה. ואני רוצה פה לצטט באמת, בהקשר הזה, לצטט את ההצדקה המוסרית להנדסה גנטית על ידי חברות הביוטכנולוגיה. זה מתוך אתר של חברת יוג'ין, ותרגמתי, התרגום הוא שלי, למטה יש גם את הנוסח המקורי, והם אומרים באמת משהו שאני מסכים איתו, אוקיי? העולם כיום מתאפיין בצמיחת אוכלוסייה אנושית, העתידה להגיע ל9 ביליון בני אדם עד שנת 2050, עלייה ברמת החיים ובעיקר במדינות המתפתחות, אנחנו רואים את זה, הודו, סין, דלדול במשאבי המים, גם את זה רואים, והקרקע ותופעות התחממות הגלובלית, ואת כל זה אנחנו רואים היום, בכדי להבטיח אספקה נאותה של מזון מספוא לבעלי חיים ואנרגיה, אנו ניצבים בפני האתגר של לייצר יותר צורות, אוקיי, כלומר יותר תוצרת, בעזרת פחות תסומות, כלומר בעזרת פחות חומרי גלם. אתגרים נוספים הינם שימור המשאבים על ידי הפחתת זיהום האוויר, זיהום המים וזיהום הקרקע, במקביל עם התמודדות עם משבר האקלים. אוקיי? עכשיו, כל זה נכון ואני מסכים עם זה, והתשובה שלהם זה שאנחנו חייבים את ההנדסה הגנטית כדי כן לייצר מזון לאותם אנשים, אוקיי? כן לשמור על הסביבה, כן לשמור על משאבי כדור הארץ, אוקיי? אני ועוד רבים טוענים שזה לא, אוקיי? וגם האום מעניין מאוד שיצא באמת דוח מקיף של האום, שבו נקבע כי צמחים מהונדסים גנטית אינם הפתרון שצריך להשקיע בו
על מנת למנוע את משבר הרעב בעולם, וכי השלכותיהם טרם נבדקו ונחקרו בצורה שמניחה את הדעת, אוקיי? אז זה נוסח מאוד מאוד מעודן, אוקיי? אבל אם הוא יוצא מארגון כמו האו"ם, אז בהחלט צריך להתייחס אליו במלוא הרצינות. אז מה כן? אז מה אני שואל, ופה אני עוד פעם, אני חוזר לציטוט הזה, מתוך האתר של חברת הביוטכנולוגיה יוג'ין. כמו שאמרתי, אני באופן אישי מסכים עם ההצהרה הזאת, רק לגבי הפתרונות, בואו נראה מה כן. אז באמת, השלב הראשון להבין שיש הבדל בין המודל הביולוגי למודל התעשייתי. בכל דבר, בכלכלה, בחקלאות, בכל דבר, בחינוך. וכשאנחנו מדברים על הנדסה גנטית, אנחנו מדברים על המודל התעשייתי, אוקיי? לא נעבור על זה כרגע, אני משאיר את זה לכם, באמת שווה מאוד ללמוד את ההבדלים האלה, אבל השאיפה שלנו זה לעבור מהמודל התעשייתי למודל הביולוגי. והיום בעולם, וגם בארץ, יותר ויותר חברות חקלאיות ויצרניות בעצם מגיעות למסקנה הזאת, אוקיי? וזה כמובן מאוד מאוד מעודד, ויש מעבר מהמודל התעשייתי, שהוא המודל של המאה ה-19, שבו הידע הביולוגי והאקולוגי שלנו כציוויליזציה, היה בחיתולים, הוא היה כמעט לא קיים, ואילו היום, בתחילת המאה ה-20, אנחנו, איך אומרים, ברבע הראשון של המאה ה-21, עם ידע אקולוגי וביולוגי הולך ומתרחב בצורה מאוד מאוד יפה, ההבנה היא שאנחנו צריכים באמת לעבוד בתיאום עם חוקי הטבע, ולא נגדם, אוקיי? כי אם אנחנו עובדים בניגוד לחוקי הטבע, בסוף מי שאוכל אותה, מה שנקרא, זה אנחנו. ואנחנו רואים את זה היום עם כל הנושא הזה של שינוי האקלים, שיטפונות, שריפות, כל הבלגן הזה, שכמובן מאוד מאוד משפיע על האוכלוסייה האנושית. אז הנה כמה דוגמאות ממש על קצה המזלג, לדוגמה מבחינת ייצור מזון, אז יש את החקלאות הביודינמית, שאני באופן אישי רואה אותה בתור החקלאות הנאורה ביותר שיש, ואני רוצה להמליץ על באמת בחור נהדר בשם לירון ישראלי, שייסד ארגון בשם האדמה החיה פה בארץ, ומלמד את השיטה הזאת, ומכשיר חקלאים, וזה באמת חקלאות, זאת באמת חקלאות המאה ה-21. לא נרחיב, אבל באמת יש פה כל מיני אלמנטים בחקלאות הביודינמית, שבעצם מייצרים לנו חקלאות מאוד מאוד נבונה, שכל המהות שלה זה למעשה לקדם את בריאות האדם והסביבה, אוקיי? לקדם לא רק מבחינה פיזית, אלא גם מבחינה רוחנית. וזה ממש ממש קריטי היום בעולם. עוד כלי בארגז הכלים שלנו, זה הפרמקלצ'ר, שזה בעצם, פרמקלצ'ר היא לא ספציפית שיטה חקלאית, היא למעשה מערכת מאוד מאוד מתוחכמת לעיצוב סביבתי ותכנון סביבתי, והיא מאפשרת ליצור סביבה אנושית שמגלמת את החוסן ואת היצרנות ואת היופי של מערכת אקולוגית טבעית. וזה גם כן כלי מדהים שאני מאוד מאוד ממליץ לכם ללמוד ולחקור, לקרוא, לעשות קורסים, מאוד מאוד משתלם. וזה בעצם מביא אותנו לשאלה שכולם באמת חוקרים, זועקים, זה איך נאכיל 9 ביליון בני אדם, איך נאכיל 9 ביליון בני אדם, או אפילו 8 ביליון בני אדם. אז התשובה היא לא על ידי הנדסה גנטית, מתוך כל הבעיות שראינו כבר שיש בטכנולוגיה הזאת, התשובה היא על ידי, יש פה כמה אפיקים שכולם חשובים, קודם כל על ידי העצמת החקלאים המקומיים והקהילות הכפריות. אנחנו יודעים מניסיון כבר שהבאת אספקת המזון קרוב יותר הביתה, הינה אחת מהאסטרטגיות היעילות והמשפיעות ביותר שיש, כדי ליצור שינויים חיוביים בבריאות שלנו ובסביבה שלנו ובכלכלה שלנו. אז זה קודם כל, זה מספר אחד. אחרי זה באמת פיתוח התודעה של החקלאי, אוקיי? והרחבת ההבנה לחקלאות בתואם עם חוקי הטבע, כמו לדוגמה החקלאות הביודינמית או הפרמקלצ'ר. ונדבך נוסף בלהכיל את העולם, אוקיי? עוד פעם, חשוב גם להבין שאנחנו לא צריכים להיות יצואנים ולייצא מזון לאירופה או דברים כאלה, אלא כל מדינה יכולה להכיל את עצמה, אוקיי? על ידי שימוש בצמחים ובעלי חיים שמותאמים לאקלים המקומי, ושימוש באסטרטגיות, וככה זה היה פעם, אוקיי? היום אנחנו יכולים, בזכות הידע הביולוגי והאקולוגי, אנחנו יכולים בעצם למקסם את זה, אוקיי? ואף מדינה לא צריכה לחוות רעב, אוקיי? הסיבה שיש עדיין רעב זה פשוט בגלל שיטות
כלכליות ובגלל נגישות לא טובה, לא בגלל חוסר בייצור. אה, בכל מקרה, נדבך מאוד מאוד חשוב כדי לעודד חקלאות מקומית ולעודד יזמות ולהוציא אנשים ממעגל העוני, זה שימוש במטבע מקומי בכל אזור. הכוונה שכונה עירונית גדולה, אשכול יישובים, כלומר זה מטבע שהוא נועד להיות תחום גיאוגרפית, הוא לא נועד להתחרות או להחליף את המטבע הלאומי, שבישראל זה כמובן השקל החדש, אלא הוא נועד לפעול ביחד איתו באזור גיאוגרפי מצומצם. וכמובן מודלים המקרבים את השדה לצלחת, כמו למשל קואופרטיב צרכנים, חב"ק, בשטח חקלאות בתמיכת הקהילה ועוד. וחשוב מאוד, וזה קשור גם לעיקרון הקודם, החזרת החומר האורגני לקרקע, אוקיי? כלומר, אותה פסולת אורגנית שהיום כל משפחה בעיר מייצרת, לא צריכה להגיע לפח האשפה, היא צריכה לחזור לאדמה החקלאית על ידי תהליך הקומפוסטציה. ואם נצליח לעשות את הדבר הזה, כבר אנחנו נגדיל מאוד את הפרודקטיביות של האדמות החקלאיות שלנו, אוקיי? וזה היום גם כן אחד הדברים החשובים ביותר, להעלות את פוריות הקרקע. אז באמת דרכנו לאן, ובאמת אני פה רוצה לסיים בנימה אופטימית, שב30 השנים האחרונות, העלייה הקולקטיבית התודעתית העולמית המהירה בנושאי בריאות, סביבה, כלכלה והפוטנציאל האנושי, הביאו לרנסנס של ממש פריחה, של ממש בחקלאות אקולוגית מחדשת, מה שנקרא Regenerative Agriculture, אשר פותחת בפנינו אפשרויות חדשות לבניית אספקת מזון, כלכלה, חברה ותרבות, בתיאום עם חוקי הטבע. אוקיי? כלומר, פיתוח מלוא הפוטנציאל הרוחני, הנפשי והפיזי האנושי. אוקיי? ורק על זה אפשר לתת הרצאה נוספת, ואתם כמובן מאוד מאוד מוזמנים לשים פה לייק ולהירשם לערוץ, ובעזרת השם יהיו עוד הרצאות בתחומים האלה, אני יכול להגיד לכם. הנדסה גנטית בכל מקרה איננה חלק ממערך כלים חדש זה לאנושות של המאה ה-21, משום שהיא איננה טכנולוגיה של שיתוף פעולה עם הטבע, אלא של שליטה ואונס הטבע. זאת הודות לאי הבנת מנגנוני החיים ותאוות בצע מעוורת, במקרה הזה של החברות הביוטכנולוגיה, שבעצם מלכתחילה פיתחו את הטכנולוגיה הזאת ועכשיו רוצים את ההחזר ההשקעה שלהם. אז צריך להבין שאנחנו צריכים רק פשוט להסתכל אחרת. ואני לא אגלה לכם מה כתוב פה, אבל אם תסתכלו טוב טוב טוב, קצת אחרת, אתם תגלו מה כתוב פה, ובהצלחה עם זה, וזה האתגר שלנו היום. כציוויליזציה, כמדינה, זה לשנות את העיצוב של המערכת. כי העיצוב הנוכחי מייצר את כל הבעיות הנוכחיות. בבריאות, בכלכלה, בעוני, ברווחה, כל הדברים האלה. וצריך לעשות את השינוי הזה. כי בלי השינוי הזה, אנחנו נמשיך ללכת מדחי לדחי בכל התחומים האלה של בריאות ושל רווחה וגם של ביטחון, הכל קשור בהכל. זהו, אז נסיים עם ציטוט מאוד מאוד יפה שאני אוהב ממייסד גישת הפרמקלצ'ר, ביל מוליסון, האוסטרלי, שאמר שלמרות שבעיות העולם הופכות למורכבות יותר ויותר, הפתרונות נשארים פשוטים עד להביך. וזה אנחנו צריכים. אז אני, חברים, מעודד לכם מאוד, לסיכום, א' כל, להיזהר מאוד מהנדסה גנטית ולא להכניס אותה לחיים שלכם בשום צורה, בשום דבר. ומצד שני, ללמוד את הפתרונות, ללמוד פרמקלצ'ר, ללמוד חקלאות ביודינמית, אם זה התחום שלכם. להכיר את הדברים האלה, בין אם אתם מחנכים כמוני, או בין אם אתם חקלאים או כל דבר אחר, זה ידע שיביא לחיים שלכם מניסיון הרבה מאוד דברים טובים. אז שיהיה לנו רק בשורות טובות בעזרת השם, ושנמשיך לגדול יחד, באמת לכיוון של מה שנקרא, כמו שאומרים אצלנו ביהדות, לעשות לו דירה בתחתונים. אמן. תודה רבה על תשומת הלב וההקשבה.